רפי! בואי, אולין. רפי! כן, כן! אולי! בואי. יאללה. יאללה. אני אגיד אחר כך. צלמו איפה שאני הולך. בואי, אולינקה. תראה לוח מודעות, איזה יופי. תראה כמה נבח הפלקט הזה, כמה מסכן הפלקט הזה, וכמה כזה חזק ודופק הפלקט הזה. בום, בום, ראש, גרניום, דוגמה. שוב, פלקט כזה אחיד, צבעים, קונטרסט. זה נראה ממש כמו עבודה של ראושנברג משנות ה-60. אבל אותי מעניין הניגוד בין שניהם. הקונטרסט הזה, הבום לעומת החיוור. זה תמצא אצלי בציורים. יאללה, קונים עיתון. תלי, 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 תלי. בואי, נו, אולי. תלי, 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 תלי. קדימה. לכי לאימא. טוב. הנה איינשטיין. זאת האיינשטיינית. וכאן ואן גוך והעתיד. ויש להם עתיד ורוד. אז יש פה איזה מין רב שיח או תלת שיח כזה בין התבליט למודעה השטוחה לבין הצילום ה... פרספקטיבי מאוד, הפלסטי מאוד, וכל זה על מין לוח דמוי פורמייקה כזה, שהוא רקע במרכאות, מין רקע שתפקידו להיות רקע. דרך אגב, את הספרי הזה אני מצאתי שיטה, אני חושב שאני יחידי בעולם שעושה אותה. את הספרי, וזה עם התחת של השואב אבק. כשמכניסים את הצינור לצד השני של השואב אבק, ויש מין כזה צנצנת, אז במקום שהוא ישאב, הוא הולך החוצה, אז הוא עושה ספרי. זו טכניקה ייחודית, ואפשר לפרסם את זה בעולם, ואולי אז יעלה מחיר העבודות, אני יודע מה. רפי, המכשיר הוא אלקטרולוקס. להובר אין את זה. זה כמו שיש ציירים שמציירים במכחול, שעשוי מזנב של פרה שאכלה מנגו והייתה תלויה 400 שנה על סלע לייבוש וכל זה, והציורים שלהם חורבנים. אני לא קונה בכלל מכחולים, אני קונה מברשות שאני קונה אותם בחנות למטעתים, כי זה אותם המברשות שמוכרים לך בחנות לציירים רק בחצי מחיר, כי זה שמה לצבעים. אותי מעניין את התוצאה ולא כל הפולחן שמסביב. אני לא חבל לבזבז על זה זמן. אני עובד בדרך כלל בחומרים עמידים, הציורים שלי מחזיקים מעמד הרבה שנים, ואני חושב שנורא מנפחים את הבלון הזה של קודש לאומנות בכלל. תראי, התמונה הזאת היא עכשיו בת כמה? 10 שנים? כן? כמו חדש. הזזתי אותה מיליון פעמים, לא קרה לה כלום, פאקט. זה לא פורצלן, אני לא יודע מה, לא צריך להתייחס אל זה כמו...
כמו אל איזה מה. זה הכל. הציור של רפי הוא כבר בין 30 שנה, זאת אומרת ההתחלות שלו היו בתחילת שנות ה-60, סוף שנות ה-50, ומה שאולי מפתיע, שכל כך הרבה שנים אחרי שהציור הזה הוכר והוצג בכל המוזיאונים החשובים, הוא עדיין מעצבן את הצופים יותר מכל הציורים של תלמידה וכל מי שבא אחריו. כאשר עבדתי במוזיאון תל אביב, זה היה הציור ששיגע את הקהל, שהוא הגיב עליו בהכי הרבה אלימות, בהכי הרבה חוסר הבנה. ויחד עם זה, אני רוצה לומר שהציור הזה הוא קלאסיקה של האומנות הישראלית, ואולי אחת הסיבות שהוא קלאסיקה של האומנות הישראלית זה משום שהוא הכניס לאוצר המילים שלה כל מיני תכונות שלא היו בקודם. גרניום זה הפרח שהכי קרוב אליי. איפה שגדלתי, איפה שהייתי ואיפה שאני עכשיו, יש גרניום. הוא פשוט מאוד, הוא מחוספס. היינו שמים את העלי כותרת של הפרח על האצבעות במקום לק לציפורניים, לא רק הבנות, גם הבנים. היינו משחקים בזה. זה פרח שימושי כזה, כזה שלי. מה יש פה? ארון כלים. מחסן של כל קסטות המשחקי וידאו שיש לי, וזה מגיע למאות. והכל כאן שריות ספרייה. ויש לנו מיליון ספרים, ואני לא מסוגל לזרוק ספר, וגם המחסן במרתף מלא ספרים. ומשחקים, אני נורא אוהב משחקים, הפליפרים וכל מיני, משך השנים תמיד, היו משחקים בשביל הילדים והיו משחקים שאסור להם לגעת, מפני שזה היו משחקים שלי. אני הייתי שומר שקיות מלאות, ענקיות, בגוגויים, עד שאילנה זרקה אותם פעם החוצה, החליטה שזה כבר לא, שזה מוגזם. טוב, אילנה טוענת שכל הבית מחסן, שאנחנו חיים במחסן. ואתה לא חושב כך? אני לא, אני יודע את זה, בוודאי. אבל מה זה בית? הוא לא יוצא מוכן. הוא לא יוצא וואו. אני אפרעתי לכם באמצע משהו. לא כך מה שאני רוצה, כמו שמה שאני צריכה. אילנה, שיפצת את המטבח אחרי כמה שנים בעצם? אני לא שיפצתי, אני אחמד צבא, לא, הוא ניקה וצבא. 20 שנה. 20 שנה שאנחנו כאן, שפשוט בלי חלון, בלי סקר של איך קוראים לדבר הזה, קולט עדים. כן. והדבר, וזה היה נראה ככה שאם מישהו נגע, את יודעת שכשהם גרדו את המטבח, זה נדבק כמו גומי כזה שאת נדבקת לתוך עוזפת בשפת הים, כאלה שכבות של שחור היה על הרצפה, מהקירות. וכמו שרפי אומר, הייתי יכולה לחשוב על זה קודם, כי האמת היא שהבית הלך והידרדר, או הולך ומידרדר כל הזמן מבחינת הצורה והתחזוקה וכל הסיפורים האלה. ואני תמיד חשבתי על משהו נורא כוללני, זאת אומרת, צריך לעשות הכל או לא כלום. אף פעם לא חשבתי על זה שנניח, אז אני אומרת לרפי, בסדר, קח את החלק שלך של הדירה, לא ניגע בו. ובחלק הזה אני... מה זה החלק שלו, השני חדרים? שני חדרים מקדימה, שהם חדר עבודה שלו, שהם בעצם חדר השירות שלו כל היום.
שזה לא הולך. עכשיו, וצבע וכל הסיפורים האלה, שזה כאילו ליפייף מבחוץ, הוא לא היה מוכן מן הסיבה של העבודה הקשה הזאת. זאת אומרת, להוריד את כל התמונות, לחזת קסטות, זה, וזה, זה, וזה דבר מבהים נורא. והוא לא היה מוכן, ותראים בצדק, זה לא מפריע לו. זה מפריע לך איתנו. אז זהו, שם זה לא כל כך מפריע לי. פה זה נורא הפריע לי, וזה הגיע לדרגה כזאת, שזה כל כך הפריע לי שאמרתי די יותר, אני אכנס את הביתה. ורק יום הרגע, מי מפריע לך לקחת לאסוף כאן את החלק הזה? זה החדר שבו אנחנו רואים טלוויזיה. כל ערב, אילנה ואני רואים פה, מה שאנחנו מקליטים במשך הימים הקודמים. פה יש לי מכשירי וידאו, שני ממירים. אני יכול להקליט בו זמנית שלוש תוכניות, בעצם ארבע יש לי עוד בחדר השני אחד, ואז אנחנו רואים בערב, ואנחנו אף פעם לא רואים טלוויזיה בזמן אמת. מפני שאם רוצים לשתין באמצע, אם רוצים רגע להפסיק, אם יש טלפון או משהו, אז טלוויזיה זה דבר נורא, חוץ מזה אנחנו אוהבים לראות קטע עוד פעם, כי לא הבנו מה הוא אמר, או אנחנו מדברים באמצע, אז סטופ. חוץ מזה, יש פה התקליטייה שלי. זה כל הדיסקים. תן לי נתונים מספריים. אני יודע, בסביבות 3,000, 4,000, משהו כזה, דיסקים. זה ממתי? זה 10 שנים מאז שהתחילו הדיסקים. הדיסק הראשון זה 83, ויש לי מ-83 דיסקים. קלאסיים, הכל קלאסי. וכאן זה השארית של התקליטים הישנים האלה, השחורים עם החור הקטן באמצע. על הקירות יש אומנות. תומרקין, גרבוז, ניקל, אלשינסקי, כהנה, מוטי מזרחי, הופשטטר, דרוקס, יהודית לוין. הדירה הזאת יפה לדעתך? לא אכפת לי. אכפת לי שאם אני יושב פה, יש לי שליטה על האמפליפייר שמעביר לי את הסאונד של הטלוויזיה לשני רמקולים, שאני יכול בשלט לסגור לרגע ושהטלפון יהיה על יד היד. זה מה שאכפת לי, כן? ושאני לא אצטרך לקום באמצע הטלוויזיה לטלפון או לסגור או משהו כזה. נוחיות, נוחיות. עכשיו, אם זה יפה או לא, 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 לא אכפת לי. ממש לא אכפת לי. זה המקום של העבודות שלי, האחרונות שאני עובד עליהן כרגע. כאשר תמיד כלפי למעלה, העבודה שאני הכי מתלבט איתה, שיש לי איתה בעיות, שאני לא שלם איתה. אז למעשה, רק בזמן האחרון, פעם ראשונה התחלתי לרשום בעיפרון על דיקט, בלי צבע, בלי מכחול, בלי שום דבר. וזו אחת העבודות, ויש לי עם זה עוד לבטים, ויש לי עם זה עוד בעיות. ואז אני צריך אותה מול העיניים, ואז או שהיא חוזרת לסטודיו, יש לי פתאום הבזק של מה אני יכול לעשות איתה, או שהיא חוזרת לסטודיו ואז היא הולכת פייפם ואני פשוט מצייר עליה ציור חדש, או שאני מחליט שוויר כי טוב, אז היא נשארת ככה. אז תמיד התמונה הכי לא בסדר שלי מהזמן האחרון היא תמיד פה, שאני אוכל לחיות איתה ולראות אותה כל הזמן. מה אתה חושב על העבודה הזאת עכשיו? אני אוהב אותה מאוד. והיא זרה לי קצת, כי בכל זאת יש בה, אני יודע, משהו שונה ממה שעשיתי קודם, איזה מין כמעט אפסיות. תמיד אומרים על הציור שלי שהוא רזה, ואני אף פעם לא יודע כמה עוד אפשר לרזות, ואז אני מתלבט אם זה לא, אם באמת, בואי נאמר, אלה של הדיקט, הסיבים, לא הופכים להיות כבר יותר דומיננטיים מאשר הרישום של העיפרון. ואז אני צריך לראות זה, אבל ככל שאני רואה אותה, אני יותר שלם איתה. ואני חושב שהיא לא תחזור לסטודיו. ואז נשים אותה בתערוכה. עד שרפי נכנס לאומנות הישראלית, היה בה משהו די ברור ודי מקשה אחת. מרגע שהוא נכנס, ציור נעשה עסק הרבה יותר מסובך, הרבה יותר חושב על עצמו ומתמודד עם כל מה שהמודרניות קוראת האויבים שלו. צילום, כתב, כתב של ילד, כל מיני דברים הסתפחו ככה
הסתפכו אל תוך הציור הזה, והוא הפך להיות אוסף מאוד מוזר של ניגודים, עולם של ניגודים. פתאום העולם לא היה אחד ויחיד ושלם ויפה, אלא משהו מפורק, אלים, חצוף, ויחד עם זה גם עדין וגם בורגני, וגם בסופו של דבר ציור שאפשר לתלות אותו בבית, כי ממדיו הם סלונים, כי הצבעים שלו למשל הם יכולים להיות ורודים, לבנים, צבעים סימפטיים. אני כל הזמן מסתובב מסביב לנקודה אחת, חוזר עליה, ולמעשה יש איזו השתנות, אני אפילו לא יודע אם זה בדיוק התפתחות, איזה מין השתנות שמזכירה ספירלה, זאת אומרת, איזה מין כזה מסתובב, מסתובב, חוזר לאותו נושא וזז ממנו הלאה וחוזר. אבל הרבה פעמים דיברו אצלי על תקופה ורודה או תקופת של קולאז'ים וזה, זה הכל בולשיט, אין דבר כזה. אני, תמונות ורודות יש לי תמיד, וורודות צהובות יש לי תמיד, ולבנות, ודיקטים, או קולאז'ים, או לא קולאז'ים, ונושאים שמופיעים אצלי עם זה. הדמויות, הפרופילים, הסירות, זה הכל אצלי מאוד מאוד מסתובב כזה, מסביב לעצמו, ולכן אני לא חושב שאפשר לארגן את העבודה שלי בצורה קרונולוגית לפי, כמו שאצל פיקאסו, תקופה הוורודה, תקופה הכחולה, תקופה הקוביסטית האנליטית, זה לא עובד אצלי. פה בחדר יש כל העבודות שאני הכי אוהב, גם בחדרים אחרים, אבל פה מרוכזות העבודות של ציירים אחרים, כמובן, שאני הכי אוהב. הנה פה היד הנוגה של מוישה לגרשוני, שאני נורא אוהב. פה תמונה של עידו בראל, רישום של דורצ'ין, ציור של ציבי, נורית דוד, אביבה אורי. למה אתה אוהב את זה? למה? כי זה קשקוש נהדר. קשקוש על הכיפק. זה מסוג הדברים של אביבה שהשפיעו עליי בתור צייר. פה יש תמי גטר, הראש שלה. פה מיכל נאמן, ארץ אוכלת יושבי העבודה מאוד. ככה... יסודית של שנות 70, פה עוד מיכל נאמן, המעבררים, מוישלה קופרמן למעלה, גרבוז, דגנית ברסט, אחת העבודות היפות ביותר שנעשתה בארץ לדעתי, אני מת עליה. למה? מה זה למה? המיקום של כל אביזר, כולל תמונות, כולל אומנות בחדר, הוא לא מקרי. אבל אין לו שום קשר לאיזשהו מערך רגשי שלי, אוהב לא אוהב, אלא יש לו קשר לנוחיות. הקסטות צריכות להיות בגובה כזה שאפשר להוציא אותן. הקסטות צריכות להיות כך שאפשר לסובב ולהגיע. התמונות הן איפה שיש מקום. איפה שיש מקום, איפה שנשאר מקום יש תמונה. תמונות קטנות על חלק קטן של הקשר. אין לזה שום קשר להיררכיה אומנותית, או טעם, או חשיבות, או יוקרה, או תסוגה. אני לא גלריה, אני תולה את התמונות שאני אוהב, אני רוצה לראות. אצלי הבית הוא נורא בית. וזה באמת מה שחשוב, הוא נורא בית. הוא לא ארבע קירות שבאים אליו בלילה רק לשים את הראש, אלא אנחנו חיים בבית הזה, אילנה ואני נמצאים 24 שעות ביממה בבית, עם גיחות קטנות מאוד לשוק ולאלגרו, פחות או יותר. ולעבודה פעם בשבוע. פעם בשבועיים בממוצע. יש שביתות מורים, חופשים וזה. אני הגעת במצב טוב לסוף ג' את חשבת שזה מה שיהיה לך בסוף ג' שככה לפני שנתיים הוצאת את המרץ. זה ממלא לי בטריות. להיפגש עם אנשים צעירים, עם יוצרים, לראות מה קורה. זה בעצם יש לי כל הזמן הרגשה שיש לי כל הזמן ילדים קטנים. וזה כיף. זה כיף לטפל, זה כיף לעזור ולראות. אני זקוק לפגישה הזאת, אני לא אגיד יותר, אבל אולי באותה מידה שהם זקוקים לזה. צריך להכניס אותך באיזה כלוב ולעשות לך השכלה, כי זה מה שחסר לך.
יש לך חוש אינטואיציה יוצאת מן הכלל, יש לך כוח, יש לך רגישות, יש לך הכל, מה שאין לך, זה, זה, זה השכלה, ואי אפשר בלי זה, זה נורא מעניין. תמיד אומרים, אומן יכול להיות פרא, לא יודע שום דבר, הולך לו במדבר ומצייר, אין דבר כזה. הצד האומנותי בפירוש לא שייך לכאן. מפני שכשאני עובד עם אנשים צעירים, אני בכלל שוכח שאני אומן. פשוט כי גם אין שום קשר בין האומנות שאני עושה, שהיא אומנות של, של שני דורות אחורה, לבין האומנות שהם עושים. מה שמטריד אותי כאדם וכאומן, לא מטריד אותם כאנשים וכאומנים. אין, ממש אין שום קשר. אני... לא רוצה להיות מורה שלך. לא חושב שאת צריכה מורים, את לא צריכה לשמוע בכלל מה שאומרים, כי אין לזה טעם ואין לזה תועלת. אני מסתכל בתמונות, אני לא מכיר אותך, אני לא יודע, אני גם לא יודע בכלל מי צייר אותם ושצייר אותם איש אחד. אני מדפדף בחוברת של המכירה הפומבית של גלריה גורדון, ורואה איקס עבודות, חלק גדול משנות ה-60 יש שם כל מיני ציורים. אני עורך תערוכות, ציורים כאלה, רישומים או ציורים, אגף שנות 60 כזה, ואני רואה פתאום את העבודה הזאת, רואה את העבודה הזאת, ואני רואה את העבודה הזאת. אני אומר, אוי, מי זה צייר את זה? ואני אגש, ואני רואה, צייר אנונימי משנות ה-60. וגם זה צייר אנונימי משנות ה-60, וזה גם. אבל מה? הן יפות. כל התמונות האלה, לו היו מופיעות בפומבית של שייה, הן היו יותר טובות מה של 90% ממה שמופיע שם, ולא... לא בפשטות, כן? מיקי אייזמן יותר טוב? לא. זאת אומרת, העצות שאני במשך שנתיים נתתי לך, וזה היו העצות שבעצם הראש של כולנו פה, הן פשוט עצות לא נכונות, הן לא מתאימות לך, הן מתאימות ל- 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 לנורמה, ואת לא, ואת צריכה להבין שאת לא נורמה. את לא יכולה להיות אומנית כפי שכתוב בספר שאומן צריך להיות, גייטנישט. אז יאללה, די. תלכי לחיים שלך, תחי אותם ותעשי עבודות. יש איזשהו הבדל בין ההופעה החיצונית שלי, בעיקר הדיבור, הבטוח וההופעה הבטוחה והאופטימית, לבין מה שנעשה אצלי בפנים. כי יש לי בכלל איזה מין מראה מצ'ואיסטי כזה, מראה בטוח בעצמו, קול חזק וברור ו... דיבור מהיר ושוטף וחד משמעי, וזה אחד האסונות שגם בהוראה, כששומעים אותי תמיד משתכנעים מהר והופכים אותי לאיזה מין גורו ועדר הכבשים, כל מילה שאני אומר במין ביטחון עצמי, כל שטות שאני אומר, מקבלים מיד כתורה מסיני, ואני עובד די קשה על מנת להסביר את, ה... את הספק שאני כל הזמן מטיף לו בצורה חסרת ספקות, זאת אומרת, יש פה איזה פרדוקס. אני בצורה הכי מלאת ביטחון מטיף לספק, שזה כמובן מוזר, ולא לא כל האנשים קולטים את זה. המילה להשפיע מוצאת חן בעיניי. להשפיע? כן. אני מת להשפיע. הלוואי והייתי יכול להשפיע על הממשלה שלנו. הלוואי והייתי יכול להשפיע על הערבים, על היהודים, על כולם. המון. עכשיו, יש תחום אחד שבו אני גם אולי... מסוגל להשפיע, וזה בתחום האומנות. הלוואי והייתי משפיע הרבה יותר. בתחום שלי, שזה מצד אחד ההוראה, או מצד שני חיי החברה האומנותיים בארץ, קשה, אי אפשר למדוד בעצם השפעה. אז אני לא יודע אם השפעתי או לא. כן, רציתי להשפיע. אבל כוח זה דבר אחר, וכוח אני לא מעוניין בו, אני לא רואה בו צורך, הוא לא נותן שום דבר. כי כוח זה עניין של שלטון, ובאומנות אני לא מאמין בשלטונות. אני לא מאמין בכפייה באומנות. אבל מה, אם באיזשהו מקום כן השפעתי על כנות אומנותית, על יושר אומנותי, על הגינות אומנותית, אם דייני. ליד, ליד. אם אני אעשה מה שאני רוצה, זה יהיה גרוע. סטודיו העברתי הרבה פעמים, היה לי למטה מרתף גדול מאוד.
הפכתי אותו למחסן כי היה לי רחוק נורא ללכת, לרדת את כל המדרגות, לקחת תרמוס וזה. אני אוהב בבית, על יד, ואני לא צריך מקום יותר גדול מזה. נוח לי פה. שוב משדרים גיטרות בכל המוזיקה, עם מחשימם. איזה משעממים. זהו. אין לי יותר מה לעשות פה. יש לי בראש אימאז' מאוד מאופל, אני מתחיל לעבוד, ותוך כדי העבודה הרבה פעמים האימאז' הזה מקבל צורה שונה ממה שחשבתי, ואז וייר כי טוב או וייר כי לא טוב. אם וייר כי לא טוב, אז מוחקים, מתקנים, משנים. אם וייר כי טוב, חותמים. יכול להיות שכעבור שבועיים, הווייר כי טוב הופך להיות לא טוב, ואז שוב מחזירים לסטודיו. לבתים יש אין סוף, אבל איזשהו אימאז' מאופל כמובן שיש, אבל הוא מאוד מאופל, הוא לא ברור. זה לא ראיתי בחלום תמונה מסוימת ואני הולך ובסך הכל צריך להעתיק אותה מהזיכרון. זה לא ככה, או אני גם לא מאמין שזה עובד אצל האחרים כאן. אלא אם כן עושים סקיצה מאוד מאוד מדויקת, כמו שמיקלאנג'לו עשה לקפלה הסיסטינית. ואז הוא שוכב 4 שנים, בסך הכל מגדיל את הסקיצה בצורה מדויקת, אבל זה כבר, האומנות נגמרה עם הסקיצה. אנחנו מדברים על ממדים בורגניים, סלונים, אינטימיים אפילו, זה ציור מאוד אינטימי. ובאותה נשימה אנחנו אומרים, אבל זה לא בד, זה איזה מין דיק דפוק, קרוע. ומה שקורה עליו זה לא בדיוק מריחה יפהפייה. היפהפיות שלה היא מסוג כזה שרוב האנשים אפילו לא מזהים אותה. היא איזה מין יפהפיות ליודעי חן, והיא מתקשרת לנו עם איכויות שאנחנו מכירים מתל אביב, עם דברים שאנחנו מכירים מהעיר, ואנחנו די אינטימיים איתם ואוהבים אותם, עם סיד, עם טיח מתקלף, עם הרבה יותר מדי אור, עם איזה מצב של לא רואים, וגם סוג האלימות שקיים בציור הזה, יש שם הקשקוש של הילד, מה שנקרא, זה לא בדיוק התמימות של הילד, זה איזה משהו שקיים לפני שהוא נכנס כאילו לתרבות, לפני שהוא רוסן, לפני שמישהו אמר לו תתנהג יפה, כשהכל, איזה צד, היינו אומרים איקונוקלסטי, איזה צד ששובר את כל החוקים של האומנות, ויחד עם זה, זה אחוז ותפור בכל מיני דברים אחרים שמתרבטים אותו באופן מאוד מאוד סמוי. כל זה לא היה לפני רפי. אני תמיד הדבקתי כאלה שמחלקים בעיתונים של מנהיגים בתוך תמונות שלי, ואלה יצאו לאחרונה ומחכים להזדמנות. עכשיו, ייתכן שלעולם לא אדביק אותם, וייתכן שיום אחד אדע מה לעשות איתם. אז זה חומר גלם, זה כמו שיש פה קופסאות של צבעים, למשל כתום. יש פה כתום, אני אף פעם לא מצייר בכתום. אבל שיהיה, אולי יום אחד יבוא לי לעשות כתם כתום. אז ככה גם רבין וויצמן מחכים לאיזה אולי פתאום שמע. ממש בהתחלה למדתי ציור הכי קלאסי שאפשר, הכי אקדמי שאפשר. זאת אומרת, הייתי צריך לצייר מסכות מוות של גוטה ודנטה בעיפרון, כך שלא יראו שזה עיפרון, שזה ראה כמו צילום. או תפוחים בצבע שמן שלא יראו שזה מכחול, אני לא חושב שהשנים האלה שבזבזתי על ציור הכי הכי קלאסי שאפשר, שהם איכשהו הועילו לי לאומנות. אולי הם נתנו לי איזה ביטחון עצמי, אבל הם לא נתנו לי שום דבר. עכשיו, למעשה, כל מה שאני עושה כאומן, אני למדתי בעצמי, אני אוטודידקט. ולזכור שאוטודידקט זה לא אחד שלא למד, זה אחד שלמד בעצמו. שהוא כן למד, אבל למד לבד. הייתי הולך לתערוכות, הייתי מעתיק ציורים של ינקו למשל, העתקתי עד די כך. למדתי ממנו צבע מהתמונות שלו.
הייתי שומע הרצאות בלי סוף, הייתי קורא בלי סוף, מסתכל ברפרודוקציות בלי סוף, ומנסה, ניסוי ותהייה, ניסוי ותהייה. יש כל מיני מיתוסים סביב למה אתה עובד על דיקטים. אני בטוחה שיש תשובה מאוד הגיונית ופשוטה. נכון. הייתי אומר שיש שתי פאזות. אחת מהן, הראשונה שעבדתי על דיקטים, זה ב-59-60, פשוט לא היה לי כסף לבד, ולא היה לי כסף בכלל, והייתי הולך בחצרות ומחפש דיקטים ומצייר עליהם. וזהו. זה התקופה של דלות החומר, או בעצם נקרא לזה עוני של חומר, כי עוני של צייר. באותה תקופה התחלתי לעבוד בהוראה, הייתה לי מזכורת, התחלתי לקנות בדים, ואז ציירתי על בדים. בסביבות 67, זאת אומרת שהייתי בן 30, שמתי לב שהבד לא מתאים לי. אני עובד הרבה עם עיפרון, ואני צריך לחץ חזק, ואני צריך קו שיהיה לא מרוסק על ידי החומריות של הבד, על ידי הגריד של הבד. ואז חיפשתי משהו אחר ומצאתי את הדיקט. פתאום כאילו חזרתי, זה לא בדיוק חזרתי, ציירתי על דיקט. הדיקט היה טוב, יכולתי לעבוד בו בעיפרון חזק כאילו הוא נייר. יותר מאוחר, גם פה ושם, התחלתי להשתמש בצבע ובחומריות של הדיקט עצמו כחלק אינטגרלי, אבל זה לא הכרחי, זה לא תמיד. הבחירה בדיקט היא בחירה לא מתוך דלות ולא מתוך עוני, אלא מתוך צורך בחומר מסוים, נכון, שהוא מתאים לציור שלי. אני רוצה לראות סרט דוקומנטרי שרואים סופר יושב וכותב את כל מלחמה ושלום. סרט של הרבה שעות, רואים אותו יושב וכותב וכותב. מה זה מעניין? מה זה חשוב? הוא שמאלי, הוא ימני, הוא לוחץ חזק, לוחץ חלש, זה הכל דברים שממש לא רלוונטיים. אני רוצה שיראו את התמונות שלי ולא איך אני מצייר, כי ממילא זה הכל פוזה. זה הכל פוזה. כשאני צריך להגיע למעלה ואני עולה על הכיסא הזה וכמעט אותו נופל, מה זה מעניין? זה מעניין מישהו? זה חשוב? לא אצייר לך. ושאם היו מתעדים אותך מצייר בזמן אמת, אילו היה אפשר, אילו היית מסוגל, אז זה כמו חזרה של ליאונרד ברנשטיין לתזמורת. זאת אומרת, רואים את הדבר מתגלה תוך כדי עשייה. דבר נחשף. כשאתה יושב ורואה את טולסטוי כותב, שום דבר לא נחשף. כמו כלום, אני עוקב אחריו שורה שורה. לא, לא, לא. זה לא נכון. כאן אתה רואה את הדבר נוצר, נולד. לא, אתה לא רואה. כי הצופה מהצד לא רואה, מפני ש אני יכול להתחיל, למשל, ציונקה שאלה אותי עם איזה פרופיל אני מתחיל, עם השמאלי הימני. חשבתי, פעם כך, פעם כך, אין לזה שום משמעות. עכשיו, את עושה דוקומנטציה שזה בסרט, אני מתחיל עם השמאלי, מיד שרית שפירה מפרשת את זה ככה, וזה מפרש את זה ככה. אתה כבר משליך את זה כאילו הלאה. ודאי, מפני שאין לזה משמעות. לא, אין לזה שום משמעות. אני הולך לאייר קונדישן. כל המוסיקה השעה אחת. אנו מגישים עתה את תוכניתנו מן הסרטייה שבעריכת דניאלה גלס. ובתוכנית שתי יצירות, טריו סונטה מתוך המנחה המוסיקלית מטבח, וחמישייה במי בול מג'ור לפסנתר וכלי קשת, אופוס 44 מאת שומן. הנה תחילה, טריו סונטה מתוך המנחה המוסיקלית מטבח, עם מרסלו ארליך בחליל, פיליפ לוי בכינור, קטלין אילאה מאייר בצ'לו ושלו ודאל בצ'מבלו. צריך להחליף שם את כל הנודניקים שיושבים שם כבר עשרות שנים ולהכניס אנשים צעירים. ומגוונים. הרבה מאוד זמן אני שומע מוזיקה ומתעסק במוזיקה. גם אם אני לא יושב ושומע, אני מתעסק בזה. אני שומע קטעים, אני משווה, אני חופר, אני לומד. אבל באמת הרבה מאוד זמן. חלק ניכר מהחיים שלי. כי ציור אמרת שזה חלק זאת אומרת שאתה מצייר מעט. כן, רגע, פה צריך להפריד עוד משהו. פעולת הציור, עשיית הציור, יחסית לוקחת מעט זמן. זאת לא אומרת שהראש לא עסוק בציור, והראש עסוק בציור גם בזמנים שאני לא בסטודיו. זה עבודות חדשות שעשיתי עכשיו לא מזמן. איתן הלל, זה מגלריה יוסי חכמי לשעבר, מריפאוזי לשעבר יוסי חכמי,
הקוקו הלא נורמלי הזה, הביא לי את זה כמתנה, שאני אצייר על זה, וציירתי, ויצאו לי כל מיני כאלה. חן דלך. מכאן התחלתי לעבוד בעיפרון רק על דיקט, בלי צבע, וזה גרם לי אחר כך, היה מין קטליזטור כזה, להמשיך לעבוד גם בגדולות. הנה, זאת אילנה, עם שיער כזה, וזה אני, עם שארית של טלטלים. בזמן האחרון אני מצייר המון נשיקות. למה? למה? אני יכול לשאול את ון גוך, למה הוא מעקם את העץ? והוא יענה לי, אני מעקם את העץ כי זה דרמטי, כי זה אקספרסיבי, כי זה, זה רוח וזה כוח ושערה. אני לא יכול לשאול את ון גוך, למה אתה מצייר בכלל ברוש? אז כמובן שואלים אותי אם זה קשור לנשיקה של ברנקוזי. מה זה קשור לנשיקה של ברנקוזי? מה, כל מי שצייר פרח זה קשור לפרח של רנואר? אז אני תמיד אומר, לא, זה קשור לנשיקה של רודן. יש המון נשיקות באומנות. זה פשוט קשור לנשיקה של אילנה ושלי. מה זה ברנקוזי? אני צריך ברנקוזי בשביל שאני אצייר נשיקות? זהו. אבל ככה רק רפי קורא לי בובי הזה, הוא עשה בפנים בובי כזה ובובי כזה, והוא בטח לא זוכר, אבל הוא צייר את זה, דברים שגבר לא זוכר ואישה כן, הוא צייר את זה משהו כמו שנה לפני הניתוח לב הראשון. הייתה לו שנה, למרות שהוא היה בסך הכל בין 43, משהו כזה, שזה כאילו לא גיל מעבר, הייתה לו שנה נורא מחורבן. אני חושבת, זאת אומרת, בדיעבד אחר כך חשבתי שאולי זה היה, הוא כבר היה חולה, הוא כבר הלך משהו כמו שנה או יותר עם לחצים, אבל הוא לא ידע עוד מה זה. ומהתחלת השנה הוא כל הזמן הלך והוא כל הזמן אמר, משעמם לי, לא טוב לי, לא טוב לי במדרשה, זו היה פעם ראשונה שכן, לא טוב לי במדרשה וזה, ופתאום הרגשתי ככה מין קרקע, עמדנו על קרקע לא יציבה כזאת, כן? מין הרגשה כזאת משונה. אני הייתי רוב הזמן נורא עצבנית וזה, בגללו, זהו. ובתוך כל התקופה הזאת, באמצע השנה הזאת, מתי שהוא צייר את הציור הזה, ולכן הציור הזה היה חשוב לי נורא. זאת אומרת, מעבר למה שרפי אולי הכניס בו, או אולי לא, הוא לא הרגיש מה שזה אמר לי באותו זמן, לי הציור היה נורא חשוב. כי כאילו בכל זאת אילנה, זאת אומרת, אני על המפה, זאת אומרת, אני לא בחוץ. כן, זהו. רפי, מתי בכית פעם אחרונה? כשנודע לנו שאילנה נקייה ואין לה סרטן. זאת אומרת, אחרי שעשו ביופציה, אחרי הניתוח, שהוציאו לה גידול סרטני, ואז בדקו את כל המסביב וראו שהיא נקייה. אילנה היא האדם שאתה הכי זקוק לו בעולם, נכון? או שיש... זקוק זה מילה מאוד מטריאלית. מה זה זקוק? זקוק אני בעצם לשר האוצר שמשלם את המשכורת שלי, אני יודע מה. לא, זקוק זה, אני לא אוהב את המונח זקוק. תלוי בו אולי, חשוב לי, חשוב לי אולי. זה המילה הנכונה. אילנה כן, ודאי. אילנה, למה לא לקרוא לילד בשמו? אילנה זה אדם שאני אוהב. אני אוהב אותה, ממש. כבר 30 שנה. אני רציתי מוזיקה ורציתי ללמוד קומפוזיציה, מאז שאני זוכר את עצמי. אבל מה זאת אומרת? בבית יקי טוב, אז לומדים קודם חלילית, זה היה מגיל אפס כמעט, ואחר כך בגיל, אני יודע, שש, שבע, הכריחו אותי לנגן פסנתר. מה, זה כל הפולן שיש באלגרו? זה חנות תפוקה. זה מה יש? זה נתן כרטיס זהב. צבע טוב, הקלטה טובה, הכל, אבל זה יצירה שאתה מוכרח.
ואז סוף סוף, בגיל 14 נדמה לי, הצלחתי לשכנע אותם שאני לא רוצה ללמוד צנתר בכלל, שאני רוצה קומפוזיציה. ואז התחלתי, הם הסכימו, והיה לי מורה פרטי, פרופסור פאול ריזנפלד, היה בא אלינו הביתה, כי לנו היה פסנתר כנף ענקי וכל התנאים והכל, והוא לימד אותי במשך שנה וחצי, שנתיים, קומפוזיציה, משהו כמו עד גיל 16, משהו כזה, וניצוח, ועם זה הלכתי אז לאקדמיה. רגע, את זה יש לך, יאיר? לא. זה שני חלילים של וילהם פרידמן, זה מאסט. רפי הרי לא לקח ממני כסף כשהוא לימד אותי. עכשיו למה הוא לא לקח? הוא אומר בפרינציפ הוא לא רצה מתלמידים פרטיים לקחת כסף. הוא ידע שאם אני אהיה באמת תלמיד שלו זה יעלה לי כל כך הרבה, ותלמיד שלו זה רק ממוזיקה, לא ציור, זה יעלה לי כל כך הרבה שאני צריך לחסוך. טלפון רגיל זה בערך 200-300 שקל עולה לי, וביקור זה בין 500-700. אני יוצא עם רשימה. לא, אני יוצא עם רשימה. בתוך הקהילה עצמה, היחס אליו הוא יחס של אחד מהאבות המייסדים, אחד האנשים ש... פתח את האומנות הישראלית לאפשרויות ולחשיבה על עצמה ועל עצמה מול כל מיני אחרים, על עצמה מול האפשרות של האומנות האירופית, מול האפשרות של המזרח, על עצמה כסוג של ים תיכוניות, על עצמה כאפשרות של הבנה של המקום הזה. מכל הבחינות האלה, רפי, גם כמורה, גם כמבקר, גם בעיקר כאומן, הוא באמת אחת הדמויות שקבעו את הדרך לאומנות הישראלית, הוא בטח אחד הפרוג'קטורים הגדולים שלאורם היא מתנהלת. כשהכרתי את רפי, אז הייתי צריכה לעשות איזה מין מעבר אישי, זה גם לעולם של ציירים, שהיה זר לי, זאת אומרת, כזה מין בוהמה וכזה וכזה, שהיה זר לי באופן טוטלי, גם לאומנות שהייתה זרה לי באופן מוחלט, וגם באופן אישי לגמרי הייתי צריכה להגיב, זאת אומרת, רפי היה הולך בבוקר לסטודיו, היה חוזר עם ציורים, והיה אומר, שואל אותי מה דעתי, ואני לא ידעתי מביטים על זה ככה או ככה אפילו. זאת אומרת, לכן, אם הוא לא היה חותם, לא הייתי יודעת איך מחזיקים את הציור. שזה היה עונש, נשפט עונש. הוא באמת רצה סתם באופן כנה. את אוהבת את זה, את לא אוהבת את זה. והייתי אומרת לו, אבל אני לא מבינה בזה כלום. והיא אומרת, לא צריכה להבין. תסתכלי על ציור, תגידי מה את רואה. ובפעמים הראשונות הייתי כל כך מבוהלת, שלא יודעת אפילו להגיד מה אני רואה. נגיד, הוא היה אומר לי על הרמה הזאת, נגיד, יש פה פס בצד ימין, אז יש כובד כזה, כמו שהוא בטח עושה עם תלמידים, זאת אומרת, הכובד הוא כזה. הוא לא רצה שאני אשתמש במילים כמו קומפוזיציה מוצאת חן בעיניי או לא. תגידי, הפס הזה, הוא מבדיל את התמונה לחצי, לשליש, זה יפה בעיניי, זה לא יפה בעיניי. זהו, כן? ברמה הזאת הייתי מבוהלת, לא יכולתי להגיב. ומה עשיתם במשך הזמן? א', למדתי לא להיבהל. ב', למדתי לא להתבייש להגיד שבעצם ציור זה דבר שהכי פחות נדבר אליי מכל האומנויות. באמת, נו, הכי פחות. פיסול עוד פחות. אבל ציור זה, וזהו, ועכשיו אני מרשה לעצמי לעמוד מול תמונה של רפי ולהגיד, אוי יופי, בעיניי, או אוי לא יופי. מה היו שני הדברים שהיה צריך להיות בתיום? מסננת, נו, יש מסננת. והשני? שום דבר. הצ'וק-צ'יק בזה כשמוזגים שלא ייפול. קוטי נימי. וואלה! די, עוד פעם אני לא הולכת, אתה יודע כמה אנטיפט הוא היה? לקחתי את הטיון הזה... את יודעת מה, עושים על זה גומיה. כן, זה מה היא אמרה לי. לקחתי את הטיון הזה, ואמרתי לו שהוא הפסיד לקוח. באמת, הוא היה נורא אנטיפטי. אז יותר לא. גמרנו. אין טיונים אחרים. רגע, אבל אולי המכסה של הטיון ההוא עולה... לא, לא, אז אם לא, אז לא, תשאיר, אני אלך ואני אחליף כשהאימא תהיה. תעזוב, תעזוב. כן. רפי ואני נפגשים כל הזמן, כי הוא נכנס הנה, ואני... אז זהו, בזמן שרפי למטה עם הכלבה, אני פשוט מסדרת, מנקה את החדרים מלפנים, שואבת כל יום, הכל... ברגע שהוא עולה כבר עם הכלבה, הכל מסודר, הוא יכול להסתגר, הוא יכול להדליק מזגן או רדיאטור, לחילופין תלוי בעונה, וזהו.
ואין בעיה. ואני ממשיכה את סדר היום שלי, אז או קניות, או סידורים, או כביסה, או... עכשיו, כשהלכתי אחרי רפי, זה כאילו, ותכף ומיד הייתי בהיריון, אז היינו במצב כזה של הוא היה לו מקצוע, הוא היה צייר, ולי לא היה כלום להעמיד נגד. היה לי להעמיד נגד רק אילו הייתי טיפוס אמביציוזי, ואני לא. זאת אומרת, עשית לי לחלוטין במודע. אז בואי נגיד שזה היה בית שבתיאוריה כולנו דיברנו על שוויון ועל פמיניזם והכל והכל, וכולנו ידענו שזה נכון בתיאוריה, וכולנו ידענו שפה בבית יש פאטמה, ו-she's willing to be a פאטמה, והיא בחרה בזה, וקיבלתי על עצמי וזהו. אני מהגיל שאני זוכר את עצמי, דרשתי עצמאות בבית, קיבלתי אותה, הייתה לי אמא מכשפה שתלטנית, קלפתי איומה, ואני הייתי היחידי שהיא פחדה ממנו, ואני הייתי היחידי שסגר את הדלת ולא נתן להיכנס. לא לעוזרת, לא למטפלת, לא לגנן ולא לכל שאר האנשים שהיו אצלנו בבית. אני דומה לאבא. אני נורא דומה לאבא. פיזית. זו הבדיחה, נו. אני דומה לאבא פיזית. כנראה שאת האופי המלוכלך לקחתי מהאימא. תמיד נוטים לומר, היקים שבאו הנה ב-33, הם היו אנשי תרבות וזה. אז הוריי שייכים לרוב היקי הגדול, שעליו לא מדברים, שהוא רוב סנובי, שהוא כאילו תרבותניק. קונים ספרים על מטרים בשביל להראות, אבל אף פעם לא קוראים ספר. תקליטייה שאף פעם לא שומעים אף תקליט. הולכים לקונצרטים, בעיקר בשביל ההפסקה להראות את הפרווה. מה שאני זוכר שקיבלתי מהבית, נניח בתחום ה... חינוך זה לא לשים מרפק על השולחן, זה לא לעשות גרפס, כשיש אורחים. כשאין אורחים אפשר, את מבינה, אבל כשיש אורחים לא לעשות גרפס. להגיד שלום, תודה רבה, להסתרק. סרקו אותי כשהייתי קטן מאוד, בגן עוד קודם, היו מסרקים אותי, מלבישים אותי, כמו לא פונטלרוי הקטן. סניתי את זה, זה הגעיל אותי, זה קיבלתי מהבית, לשנוא את הדברים האלה. הילדים שלי למשל, כנראה מורדים בי באותה צורה. מפני שהילדים שלי אוהבים להתרחץ, אוהבים להגיד שלום, תודה רבה. אני עושה לי קפה אופי מפה. אני מת על אספרסו. אוי, עכשיו תתלונן. תכף תיגמר להם הבטריה לפני שאני אחתוך את הנקניק. אין פעם שנכנס למטבח בלי להתלונן. אי אפשר למצוא אצלך שום דבר. מישהו רוצה מילאנו? יש מילאנו פרופקה. שומעים את הלחץ? זהו. אתה עברת שני ניתוחי לב פתוח. כן. גם אתה ממשיך לעשן כמה, 3 חפיסות ביום, אם אני לא טועה? 2. כן. ראיתי אותך אוכל. אין התנהגות של איש חרד. אני הסברתי ממה אני חרד, אני לא חרד מהמוות, אני חרד מאיכות חיים ירודה. זאת אומרת, בואי נאמר ככה, אני הגעתי למסקנה שאני מוכן למות צעיר יחסית, צעיר אני כבר לא אמות, אבל צעיר יחסית, אבל לחיות טוב, כמו שאני אוהב. אני מעדיף את זה על פני להיות... איזה משהו מנוטרל שיושב על כיסא, מתחמם בשמש, וחי אולי עוד איזה 4 שנים יותר, אבל זה לא נקרא חיים. זה המסקנה שלי, ולכן אין לי בעיות עם זה. כשאני קורא היום הצרות שלי על התמונות שלי לפני 20 שנה, מלפני 30 שנה, אני מתבייש מסמיק והייתי רוצה לקבור את עצמי באדמה, לא פחות מאשר השטויות שכתבו עליי מבקרי אומנות או אחרים. המסקנה בעצם שיצירת אומנות היא מעין חומר גלם, מעין אובג'ט רווה, שבכל דור ובכל תקופה מאמצים אותו לרוח התקופה ומוצאים בה פרשנויות חדשות.
כאשר הפרשנויות הישנות הולכות פייפן, האומנות בדרך כלל נשארת. אני לא רואה בזה שום דבר רע, למדתי רק שאני בעצמי על העבודות שלי אשתוק. זה כשמדובר בהצהרות כלפי חוץ. לעצמי כמובן אני כל הזמן מתלבט ותוהה מה, מי אני לאור התמונות שלי ומה התמונות שלי לאור מי אני. ככל שאני יותר בודק את הציור שלי, גם לאורך הזמן, אני מגלה יותר ויותר חידות, ובסופו של דבר אין לי לא הסברים ולא תשובות חד משמעיות למה שאני מצייר, וייתכן מאוד שזאת התשובה לאישיות שלי, שגם אין תשובות חד משמעיות לעצמי, ואת יודעת מה, ככל שמזדקנים, זה גם פחות חשוב. אחד הדברים שרפי מתמודד איתם בעבודה שלו, זה היכולת לדבר באופן הכי דל, הכי מתומצת שאפשר. זה אחד הכיוונים בעבודה שלו, ובדברים האלה הוא מגיע לפעמים לדברים מאוד חריגים ומאוד שקשה לקבל אותם, וכמעט כל הכוח שלהם עומד על איזה אופן של דימוי מאוד מאוד מתומצת, שהקו שלו פשוט מאוד, עובד כמעט בלי, אתה לא מרגיש כמעט חשיבה מאחורי הקו הזה, הוא מין מהלך כזה פרוע בתוך איזה דיקט, ובין הדיקט הזה לבין הקו, משהו אמור להתרחש. המשהו הזה, זה אמור להיות הפלא של הציור הזה. איך הוא מחזיק, למרות שהוא פורע כביכול את כל הכללים ואת כל הסידורים והניהולים התרבותיים. הוא פשוט איזה מין ציסה, איזה מין הבזק בחלל, וזה צריך לקרות. זאת אומרת, בסופו של דבר, רפי, עם כל החשיבה הזאת היותר מסובכת, הוא איש שמאמין בנס של הציור, בעובדה שפתאום אתה עושה קו, ופתאום זה יכול לקרות. Hi. 105? Yeah. Let me give you a hand with that. Oh, thanks. Where did you get that get-up? English boarding school. This is your corner. Great. I'm Heather. Claire. You better change. Good mouth. Yeah.
You mean that, Steve? He's the one who asked you out? Oh, God, he's gorgeous. Oh, God, he's gorgeous. Hey, Claire, I brought you something. Hi. I didn't know it was your birthday, Claire. No, it's not. Go ahead, open it. Thanks. But you really didn't have to. I thought you might like it. It's beautiful, thanks. Are you coming? I don't think so, not tonight. Come on, Claire. 2-for-1 margaritas at Gringo's. Let's go. Sounds great. Maybe next time, okay? We're coming. I don't think so, not tonight. Come on, Claire. 2-for-1. Thanks. Thanks. Your birthday, Claire? No, it's not. Go ahead, open it.